היי, שלום לכולם וברוכים הבאים, מה שלומכם? היום אני הולך לתת לכם מתכון נפלא שייתן לכם עוף בתנור עם מרינדה יוצאת מן הכלל שמתאימה לחג, לראש השנה. והנה, כאן אתם רואים כבר את העוף, זה שתי תבניות של ירחיים ושוקיים. כבר הרבבתי אותם עם הרוטב, והרוטב הוא כזה, פשוט שמים בקערית חצי כוס מיץ תפוזים, כף דבש, שלוש כפות רוטב צ'ילי מתוק, כף רוטב טריאקי, כפית שום גבישי, חצי כפית מלח, כפית פפריקה מתוקה, רבע כפית פלפל שחור, כפית רכז רימונים, וכף עד שתי כפות שמן זית. פשוט מערבבים את הכל ביחד עד שזה מתערבב, תן תערובת אחידה, ושופכים את זה ככה לעוף. אפשר להשאיר את העוף ככה לספיגת הטעמים במשך כשעתיים, אפילו לילה במקרר. ככל שתשאירו יותר, הוא יהיה יותר עם הטעמים המודגשים של הדברים ששמנו בפנים. מי שממהר ואין לו זמן, פשוט לחסות בנייר כסף. ולהכניס לתנור, תנור שחומם מראש לחום של 200 מעלות למשך כשעה. לאחר כשעה אנחנו מורידים את הנייר כסף ומכניסים אותו, מורידים את החום ל-180 מעלות, מכניסים אותו לעוד 20 דקות עד חצי שעה. אפשר תוך כדי להוציא מהתנור, להסיר את הנייר כסף, לצקת מהנוזלים, בטח ובטח אחרי השעה שאנחנו מורידים את הנייר כסף, גם לצקת מהנוזלים. אפשר להפוך את העוף לצד השני, כראות עיניכם. אוקיי רבותיי, כעבור כשעה וחצי העוף יצא מהתנור, תראו איזה צבע נפלא הוא קיבל. אני שוב חוזר, הוא היה שעה מכוסה בנייר כסף, בחום של 200 מעלות, לאחר מכן הסרתי את נייר הכסף והורדתי את הטמפרטורה ל-180 מעלות, והשארתי את זה שוב בין 20 דקות לחצי שעה. המבחן שלי הוא שאני נועץ מזלג בתוך העוף וכבר לא יוצאים נוזלים. כל עוד יוצאים נוזלים, סימן שהעוף עדיין לא מוכן. אתם רואים? נעצתי ולא, פשוט לא יוצאים נוזלים יותר. זהו רבותיי, זה יכול להיות המתכון שלכם לחג. עוף ברוטב של מיץ תפוזים ורקז רימונים וכל מיני דברים נפלאים. וכך אני מאחל גם לכם, שיהיה לכם חג שמח ושנה טובה. ותמשיכו ליהנות מהמתכונים שלי ואני אהנה מהשיתוף פעולה שלכם והתמיכה. תודה רבה, המתכון בתחתית הסרטון, ואנחנו נשתמע בשנה הבאה במתכונים חדשים. ביי ביי.